הריב של היום, חולין דף כף עמוד ב', אנחנו מתחילים את השיעור בדף כף עמוד א', בשורה השישית לפני סוף העמוד. אז השיעור של היום, אנחנו מדבר פה בעיקר על נושאים שעוסקים בחיה. יש הבדל בין חיה טהורה לבהמה טהורה. בהמה טהורה, הדין הוא שיש בה כולה וחומרה. החומרה היא שהחלב שלה הוא אסור, וכבר למדנו כבר חלקים של חלבים שהם אסורים, והקולה שיש בבהמה זה שאין חיוב של כיסוי אדם. אבל בחיה זה בדיוק ההפך, החלב שלה מותר, והיא חייבת בכיסוי אדם. לכן אנחנו חייבים לדעת איך מבדילים בחיה טהורה, קודם כל, שתהיה טהורה, איך מבדילים בין חיה לבהמה טהורה. אז בזה אנחנו נעסוק בשיעור. אלו הן סימני חיה, שחלבה מותר. מה הם הסימנים של חיה טהורה שהחלב שלה מותר? כל שיש לה קרניים וטלפיים. שואלת הגמרא, והעז שיש לו קרניים וטלפיים וחלבו אסור, כחוכות בעינן, והרשור תכחוכות וחלבו אסור, חרוקות בעינן, והעז דחרוקות ננהו וחלבו אסור, מפוצלות בעינן, והרי צבי דהן מפוצלות וחלבו מותר, הדורות בעינן. אלכך, כל אחד דעיקה מפוצלות לו בעינן, מידיה חינה, לא מפצלה בעינן. עכשיו הדין בזה, זה יהיה שנסתרך בעינן חרוקות, אדורות וכחוכות, והוא דמבלהי חרקי הוא, ראינו דספקה דעיזה, דקרקוז, והלכתה עיזה קרקוז, מן חיה הוא וחלבו מותר. טוב, אז נסביר פה את דברי הגמרא, אולי ניתן קודם הקדמה פה בתמונות. אז פה אנחנו רואים את הפרסותיה הסדוקות של בהמה, פה שזה של פרה, רואים שהן רחבות והסדק הוא בנוי בצורה כזו. בכל מקרה, כך נראה הפרסה הסדוקה של פרה, של בהמה. עכשיו זה של צבי, דהיינו של חיה. אנחנו לפי רבנו תם מפרש שהפרסות של החיה הן שונות מפרסות של הבהמה, שפרסות של חיה הן ארוכות, כמו שאנחנו רואים פה, הן מוארכות, וחדות יותר, כן? פה נגמר בצורה חדה יותר, להבדיל מן הפרה שהן רחבות כאן, כמו שאנחנו רואים, ופחות ארוכות מזאת של החיה. של בהמה הן רחבות. אז זה דבר אחד. דבר שני, יש לנו עוד הבדל שמבדיל בין הקרניים של בהמה לחיה. אנחנו פה רואים קרניים של צבי, לפי רש"י הבהמה הזאת נקרא צבי בלשון חז"ל, שזה בעצם העקום, עז הבר. ועוד, זה הצבי הישראלי, רואים פה את הקרניים שלו, שהוא עשוי בסוגה, צורה של חריצים, חריצים צפופים, כמו שנראה. ועוד נדבר פה על הבהמה הזאת, שזה הג'ירפה שאנחנו מכירים. אז נעבור פה לריף המבואר. אז המראה מביאה פה תוספתה, המראה הזאת נמצאת בדף נ"ט עמוד ב', אלו סימני חיה שחלבה מותר. כי החלב חיה מותר באכילה, כמו שאמרנו, ואיכלו חלב בהמה, הוא אסור באכילה. עכשיו, כל שיש לה קרניים, כן, כמה נפרש באמת איזו קרניים מדובר פה שיש לה חיה, שהרי גם לבהמה יש קרניים. וטלפיים, הציפורניים בפרסות, שזהו הסימן המבדיל בין חיה לבהמה. אז הגמרא פה באמת מתקשה, על הכלל הזה שכל שיש לו קרניים וטלפיים זהו מן חיה, והרי עז גם יש לו, הרי זה בהמה, יש לו גם קרניים וגם טלפיים, וחלבו הוא אסור, שהרי הוא מן בהמה ולא חיה. תרצית הגמרא, שהקרניים צריכים שהקרניים של החיה יהיו כחוכות, עשויות כאין קליפה על קליפה, כאין קרני השור בעינן, צריך כדי להיחשב כסימן של חיה. ואילו קרני העז אינם כחוכות ולכן חלבה אסור. אז כחוכות זה כן קליפה על קליפה, נראה תמונה של זה. פה כבר רואים את ההבדל בין הטלפיים של החיה
לבין הטלפיים של בהמה. אז נראה, הכחוכות זה הכוונה ככה, שזה עשוי קליפי קליפי, כן, קרני השוקן, זה גלדי גלדי. זאת אומרת, יש פה שכבות שכבות, פה החלק הזה הוא ריק, זה מה שנקרא נקבות, חלל הנקבות של הקרן, והוא עשוי שכבות שכבות, וזה הכוונה כחוכות כחוכות. וזה מה שמבדיל בשלב הזה בין קרן של חיה לקרן של בהמה. הגמרא מקשה על זה ושואלת, הרי שור שקרניו כחוכות וחלבו אסור כדין בהמה. רואים מכאן שקרניים כחוכות אינם סימן של חיה. תרצית הגמרא שצריך שקרניו של החיה יהיו חרוקות, זה סימן מובהק לחיה, דהיינו שהם מלאות פגימות וחריצים, כדי שהם יחשו כסימן של חיה. ואילו קרני השור אינם חרוקות, ולכן חלבו אסור. אולי באמת נראה מה זה קרניים חרוקות, לפי הספר, תכף נראה. זה בעצם הקרניים החרוקות. תכף אולי נראה יותר טוב, הנה. אולי נראה פה. דהיינו יש לה חריצים תחופות וסמוכים ומובלעים זה בזה. הנה, זה בעצם הסימן של החרוקות. נמשיך פה בדברי הריף המבורך שכתבנו. שואת הגמרא, פה סברה הגמרא שזהו סימן הבלעדי של חיה, ולא בעינן שיהיו הקרניים של חיה כחוכות. כך היא מבינה. שואת הגמרא, ושוב מקשים, הרי עז שקרניו חרוקות ננהו, הם מלאות פגימות וחריצים, ובכל זאת חלבו אסור, שהרי הוא בהמה. חזינן מזה שקרניים חרוקות אינם סימן מובהק של החיה. תרס הגמרא, קרניים מפוצלות, דהיינו מחולקות לכמה חלקים בעינן, כדי שהם יחשבו כסימן של חיה. ואילו קרני העז אינם מפוצלות, ולכן חלבו אסור. אז פה נראה עוד פעם מה זה קרניים מפוצלות. הנה, זה קרניים מפוצלות. זה קרניים מפוצלות, או עוד דוגמה של קרניים מפוצלות, הנה זה גם קרניים מפוצלות. הנה, קרניים מפוצלות, גם זה נחשב כמפוצלות. נמשיך פה בדברי הריף המבואר, וזה בעצם הסימן המובא, ככה הגמרא אומרת בשלב הזה. תרצת הגמרא, הרי צבי דאין קרנה מפוצלות, מקשה על זה, הרי מצאנו צבי, שאין קרניו מפוצלות וחלבו מותר, כדין חיה. אנחנו רואים מזה שקרניים מפוצלות, זה לא סימן מובהק של חיה. תרצת הגמרא, קרניים מדורות בעינן, זה ככה גרסה של הריף, בגמרא זה אחד... מחודדות, משהו בככה הגמרא שם, כן, כאין קרני איל וצבי שחדים למעלה כדי שהם יחשבו כסימן של חיה. וזה הדורות, בואו נראה אולי תמונה של זה. אז זהו, חדורות או עטורות בעינן עגולות. פה רואים, פה זהו הסימן של קרן הצבי, שהן עגולות כשחותכים, אבל בשל עז הן רחבות. פה רואים שזה בצורה שיותר רחב ולא עגול. עכשיו, אלכך, אומרת הגמרא, כיוון שיש הרבה מיני קרניים כמו שראינו, אז הגמרא מסיקה את הכלל הבא. כל אחד דעיקה מפוצלות, לא בעינן מידי אחרינה. זאת אומרת, אם מצאנו בבהמה, זאת אומרת, בבעל חי, שהקרניו הן מפוצלות, אז אין צורך בתנאי נוסף, בסימן נוסף, כי הדבר ברור שהוא זהו מין חיה, שקרני בהמה אינה מפוצלות. אבל, לא מפצלה, אבל אם הבעל חי הזה שמצאנו, הקרניו אינם מפוצלות, כגון בצבי,
אז צריכים שיתקיימו שלושה תנאים כדי שיהיה פה כאן חיה לכל דבר. השלושת התנאים הם כאלה, צריך שהקרניים יהיו חרוקות, היינו מלאות פגימות וחריצים כמו שראינו, הדורות הכוונה חדות או בעיגול, כן, מה שאמרנו בצורה של עיגול, וכרוכות, כן, קליפה על קליפה כקרני השור. והוא דמבולאי חריקאיו. אותם קרניים החרוקות שדיברנו עליהם בתנאי הראשון, צריך שהחריצים יהיו סמוכים ומובלעים זה בזה. וכאשר שלושת התנאים האלו נמצאים, זהו בוודאי חיה, וחלבה מותר באכילה, וממלא גם חייבת בכיסוי אדם. ומה שצריכים קרניים חרוקות, זה כדי שאותו בעל חי לא ידמה לשור. כי שור אין לו קרניים חרוקות. ומה שצריכים קרניים אדורות, זה כדי שאותו בעל חי לא ידמה לעז, שקרניה רחבות. ומה שצריכים קרניים כרוכות, זה כדי שאותו בעל חי לא ידמה לעז. והיינו ספקה דעיזה דקרמוז, זאת אומרת, אותה עז ששמה עז קרמוז, או קרקוז, כן, רואים פה לדף קו בית עמוד בית, אז שם שאנחנו מסתפקים באותו עז שנקרא עז הקרקוז, אנחנו מסתפקים בו האם הוא נחשב כבהמה או כחיה. מדוע? כיוון שקרניה אדורות וחרוקות, ולכן אנחנו לא יודעים אם זה מין חיה, מפני שני הסימנים האלו, אף על פי שאין קרניה כרוכות, או שמה כיוון שהיא נקראת עז, מין בהמה היא. הגמרא פוסקת שלהלכה, חטא עז הקרקוז, מין חיה הוא וחלבו מותר. נסיים פה את השיעור עם הממרה האחרונה. קרש, אף על פי שאין לו אלא קרן אחד, חלבו מותר. אמר רב יהודה, קרש תביא דבי אילאי. נסביר את פודיום. בעצם הקרש הזה לפי הסבר אחד, זה בעצם הג'ירפה שאנחנו מכירים. אף על פי שאין לו אלא קרן אחד, חלבו מותר. אמר רב יהודה, קרש זהו תביא, זה צבי דבי אילאי של אותו יער הנקרא אילאי. פה נראה תמונה אולי של הג'ירפה. אז יש לה פה קרן אחד על המצח. אמנם יש לה חוץ מזה שני קרניים על הראש, ויש לה קרן אחד על המצח. והג'ירפה היא גם מעל הגרה. אנחנו רואים יש לה קרס, אמסס, בתקוסות. קיבה, כמו בפרה, כמו בכל המעלה גרה, וגם מפריסה פרסה. והמקום השחיטה, כל האורך שלה בעצם קשר לשחיטה, כך יוצא להלכה. אז נסיים פה בשולחן ערוך. חיה טהורה חלבה מותר, ודמה אסור וטעון כיסוי. וחכמים נתנו סימנים מפי השמועה בקרנותיה, אם הן מפוצלות, פירוש שהרבה פיצולים יוצאים מהם, ודאי חיה טהורה היא. ואם אינה מפוצלות, צריך שיהיו בהם שלושה סימנים, כרוכות, אדורות וחרוקות. כן, מפרש פה הרמה, פירוש כרוכות, עשויות, גלדים, גלדים כבצלים, כמו שיראינו, שזה דומה לקרניים של השור, הדורות, שהן עגולות ולא רחבות, וחרוקות, שיש בהם חריצים סביבותם, דחופים ומבולעים זה בזה. והוא דמבלעי חירקאי הוא, ואם חסר אחד מאלו השלושה סימנים, חלבה אסור. באמת דברים אמורים במין שאינו מכירו, אבל שבעה מיני חיה האמורים בתורה, אם היה מכיר אחד מהם, אפילו לא מצא לו קרניים, חלבו מותר ודמו טעון כיסוי. שור הבר מין בהמה הוא, הגרש אף על פי שאין לו אלא קרן אחד, הרי הוא חיה טהורה. כל שיסתפק לך אם הוא מין חיה או מין בהמה, חלבו אסור ואין לו כמעליו, מכסים את דמו.